אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, קודם כל נמצאים פה משפחות החטופים. לא שכחנו, לא נשכח. לא חשוב איזה אירועים יש בצפון, לא חשוב מה קורה בכלכלה, ליבנו איתכם, מחשבותינו איתכם. לעולם לא ניתן למדינת ישראל לרגע לשכוח שיש לנו עדיין חטופים במנהרות עזה ואנחנו רוצים שהם יחזרו הביתה. ליבנו איתכם. רבותיי חברי הכנסת, מול כל אחד מכם יש מסך קטן, ועל המסך הזה יש את רשימת הדוברים בחוק שעוסק בהפחתת הגירעון ותוספת תקציבית, והדובר שלפניי, שכתוב לכם עדיין על המסך, כתוב בצלאל סמוטריץ', שר האוצר. הוא רק לא נמצא פה. הוא לא נמצא פה כי מה הוא יגיד? מה הוא יגיד לנו אם הוא יהיה פה? לא ניהלתי את הכלכלה ובגלל זה אנחנו היום צריכים להוסיף כסף. לא סגרתי אף משרד ממשלתי מיותר ובגלל זה אנחנו צריכים לגבות את הכסף הזה מאזרחי ישראל. לא נגענו באגורה מהכספים הקואליציוניים. ולפיכך, אני צריך לעמוד פה, להשפיל את ראשי ולבקש סליחה מאזרחי ישראל על מחירי המעונות ועל מחירי העגבניות. ועל העובדה שכלכלנים, הערכה הכי זהירה שלהם, שמה שקורה כרגע בכלכלה הישראלית והורדת הדירוג תעלה לכל משפחה בישראל 2,000 שקל בשנה. זה הערכה הכי זהירה שיש. זה שמדברים על זה שמה שקורה עכשיו בהורדות הדירוג יעלה למשלמי המיסים בעשור הקרוב 120 מיליארד שקל בריביות. מה הוא יגיד? לא ניהלתי את זה? אין לי מושג מה לעשות עם זה? ושלא ירמו אתכם, הרי ראש הממשלה ושר האוצר מיד אמרו, תדעו שזה המלחמה, זה לא המלחמה. אזהרת הדירוג הראשונה הגיעה ביולי שנה שעברה, לא הייתה מלחמה. ביולי שנה שעברה הייתה מהפכה משטרית והייתה זכיחות משטרית. ישבו ואמרו, הכל בסדר, כלכלת בעזרת השם. אז שר האוצר לא בא הנה, כי אין לו מה להגיד, אין לו איך להגן על התקציב הזה. יושב פה יושב ראש ועדת הכספים, אנחנו מעריכים את זה שהוא פה, והוא גם יודע שאני צודק. כל אזרח ישראלי שהלך לסופר וראה עגבניות ב-22 שקל, אומר לעצמו, האם זה בגלל המלחמה? לא, זה בגלל הממשלה. זה בגלל שהיא לא מנהלת את הכלכלה. זה בגלל שהיא אומרת לאזרחי ישראל, לא מעניין אותי מעמד הביניים הישראלי, לא מעניינים אותי משלמי המיסים, לא מעניינים אותי משרתי המילואים. כל מה שמעניין אותי זה סידורי עבודה וג'ובים ולשכות ומשרדי ממשלה מיותרים ותקציבים קואליציוניים שהמשיכו לזרום. אז התוצר הסופי הוא שאנחנו מגיעים הנה, מצביעים, כספים עוברים שוב מצד לצד, וממשלת ישראל מורידה את ראשה ומקווה שאף אחד לא ישים לב. כולם שמים לב. שר האוצר לא נמצא פה היום, לא רק כי הוא פחדן, אלא גם כי אין שום דרך להגן על העובדה שכלכלת ישראל הופקרה על ידי ממשלה שלא מסוגלת כבר לנהל שום דבר. תודה רבה.